קשה עד בלתי אפשרי לשפוט פעולות של חיילים בשדה הקרב. בטח אם לא הייתם בסיטואציה בה יורים עליכם, אשן מסביבכם ובדיוק חבר שלכם לצוות נהרג. זה גיהנום ואתה צריך לשרוד בתוכו. אי אפשר לשפוט אותך על החלטות מוסריות כשאתה בסיטואציה כזו. ועדיין, פקודות והוראות, כתיבה ויריעה נכתבו בגלל אירועים שהובילו לפציעות ומוות. והן גם יושמו בעבר בצורה טובה על ידי חיילים שלנו. חייל שהוא מקצועי מספיק, צריך שיהיה לו אותן בראש כל הזמן, כי בלעדיהן קורים דברים נוראים בתוך הגיהנום הזה שהוא מלחמה. על ההוראות פתיחה באש נדבר עם סניר קליין, שהיה מ"מ חי"ר בצוק איתן, וכיום הוא עורך דין המתמחה בזכויות אדם, מומחה במשפט בינלאומי וחוקתי. אתה גם כותב במגזין ליברל, סטודנט לתואר שני בהיסטוריה ופילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, וגם אבא לילד בן שנה, A.B. נכון, שלום דסקה. שלום. אוקיי, בוא נדבר על מה הן הוראות פתיחה באש. אז הוראות פתיחה באש הן קצת כמו השם שלהם, הן הדרך שבה אנחנו מתדרכים חיילים למתי מותר לשחרר כדור לעבר מטרה, כדור או פגז או כל דבר, לעבר מטרה או לעבר שטח מסוים. כן. הדבר שבדרך כלל מכירים זה מגיע מהגדה המערבית, זה נועל מעצר חשוד, או שזה אמצעי כוונה ויכולת. כן. אבל כשנכנסים ללחימה זה דבר שונה לחלוטין. אוקיי, מה, איך זה בעצם שונה? כשנכנסים ללחימה בשטח בנוי, בעצם הוראות הפתיחה באש הם גם חלק בעצם מהדרך שבה נלחמים. כלומר, זה אומר ש... לפחות מהניסיון שלי ומההוראות שנתתי וקיבלתי בצוק איתן, זה שנכנסים לבתים באש חיה, כלומר יורים גם אם לא זיהיתי מטרה, יורים לעבר מטרות חשודות מעצם החשד, בלי בהכרח לזהות נשק, מתוך הבנה שמרחב של שטח בנוי הוא מסוכן, ואם אני ינוע פנימה או יילחם בלי אש, אז יירו עליי לפני שאני אספיק לראות. כלומר, זה משהו הישרדותי לחלוטין, ואין כאילו קשר למישהו שמגיע למחסום, כן? בדיוק, זה אחרת לחלוטין, וזה בלבול שלפעמים אנשים חושבים שגם בתוך עזה מתייחסים למרחב, כאילו הוא הגדה המערבית. עכשיו, מניסיוני וגם מניסיונם של הרבה חיילים בצוק איתן, וזה עולה גם עכשיו מהתחקיר של החייל שירה בחטופים, שאני לא יכול להגיד כמה... אני מרחם עליו שזה קרה לו בסיטואציה הזאת. מהתחקיר עולה שההגדרה הייתה שבמרחב סג'איה, שהוא באמת אחד המרחבים שהלחימה בהם היא הכי עצימה, הייתה הוראה שגבר בגיל לחימה, שהוא במרחב מסוים, שאנחנו יודעים שכוחות צהל לא התקדמו אליו, הוא בעצם מטרה. כן. חשוד. כלומר, כל הגברים בגיל מסוים, כן. הם וצריך להגיד, זה גם מעבר לרק גברים, כי לפעמים, כמו שאמרתי, אתה יורה לעבר בלילה, אתה רואה תזוזה או אור שנדלק בחלון, אתה יורה לכיוון, כי אני לא יכול עכשיו להתעסק בלחפש ולהבין האם באמת קורה שם משהו, כי אם קורה שם משהו, צריך להבין מה חיילים חווים. אני אחטוף נונטט. בשנייה כן. שאני מבזבז. עכשיו... כלומר, אין זמן. כלומר, הקבלת החלטה שאתה צריך לקבל היא מאוד מאוד מהירה. נכון. עכשיו, הרמטכ"ל, כשדיבר על האירוע של הירי בחטופים, הוא אמר, אני רוצה שחייל יחשוב שתי שניות לפני, כי הוא יוכל אולי לראות דגל לבן, ואנחנו לא יורים בדגל לבן. ואני חושב שמשהו לא התייחס אליו זה שההוראות שחייל מקבל בכניסה למרחב כזה היא ש... לא אמורים להיות בו בלתי מעורבים בכלל. בגלל ההפצצה המסיבית שקורית לפני, בגלל העלונים שצהל מחלק וקורא לפינוי, אז מה שאומרים הוא שכל מי שנמצא פה הוא בחזקת מעורב. הוא יכול להיות חמוש, והוא יכול להיות תצפיתן, שאם מגיע אל וראה אותך תצפיתן ולא טיפלת בו, אתה גם בבעיה. כן. ומתוך זה בעצם נוצר מצב שאותו חייל וכנראה עוד חיילים, לא מסוגלים בכלל לחשוב על האפשרות שיש בלתי מעורבים. אוקיי, דיברו על זה שלא תדרכו אותם לפני, שיכול להיות שיהיה מצב של... שהגיעו חטופים אליהם. נכון. ששוב, הייתה סיטואציה שזה יכול לקרות. כלומר, אז זה בעיה של, הרמה הפיקודית בשטח, שכאילו לא תדרכו, או מה הבעיה? כאילו, למה לא תדרכו? למה לא אמרו דברים? אפשר להגיד כמה בעיות. הבעיה הראשונה... אני חושב שהשאלה, האם החייל הפר
או לא הפר את הפקודה בדיוק שנתנו לו, היא לא בדיוק מעניינת, והדיון על הדגל הלבן, דווקא גם התחקירים מראים את זה, הוא לא שם לב, הוא כנראה לא שם לב לדגל הלבן, ובגלל זה הדיון הזה פחות מעניין. מה שמעניין הוא שבעצם ההוראות של ירי, וזה שאומרים לחיילים שאתם נכנסים למרחב לא סטרילי, הם בעצם כנראה עד היום בעיקר פגעו בפלסטינים בלתי מעורבים. וזה מה שאנחנו צריכים להבין. יכול להיות שאנחנו מוכנים... צריך לשנות את זה, אתה אומר? אז אני חושב שמה שצריך לשנות, אני לא גנרל גדול, אני לא בטוח שצריך לשנות את כל הדרך שבה נלחמים... כן, אתה לא גנרל גדול, אבל אתה כן היית בשטח, אתה כן יומחים את השטח. נכון, אז מה שאני אומר זה שמבחינתי מספיק... שאגב, לפעמים זה יותר טוב מלהיות גנרל גדול במובן הזה. כן, מבחינתי מספיק שיגידו לחיילים שיש סיכוי שהם יפגשו בלתי מעורבים, ושזה יישב להם בראש, זה לא אומר שלא צריך אולי לפתוח בית באש, כי זה מסוכן, אבל אני מכיר מקרה... שגצר, כוח מגצר נחל בצוק איתן, שנכנס לבית, ובגלל שהם חשו משהו מוזר, הם החליטו שהם לא פותחים את הבית באש. בניגוד לתרגולת, והם הצילו משפחה. כי אם הם היו נכנסים באש, המשפחה הייתה מתה. עכשיו, מה שזה מראה זה שבעצם עצם המחשבה כאן במאחורה של הראש, שיכול להיות פה בלתי מעורב, ובטח שחטוף, יכולה לשנות את התוצאה, לא בהכרח, ולא בהכרח צריך לשנות את הפקודות עצמם. אוקיי, okay, זה משהו מאחור, כאילו okay. משהו במוח. עכשיו, אנחנו רואים חיילים שקוראים שמע ישראל במואזין, וכאלה שקובעים מזוזה בעזה, ואנחנו שומעים לחץ מלמעלה של הממשלה, לירות בכל אחד, להכריע, למוטט, לחסל, וכל הדברים האלה, אז יכול להיות שרוח המפקד זה מה שיושב מאחורה, שאני בטוח, אצל חיילים? אני בטוח שלחיילים מסוימים זה כן משפיע, וצריך להגיד גם, הפוליטיזציה של הצבא זה דבר שהוא לא חדש, רק עכשיו מדברים על יחידת ספר המדבר, שזה גיוס של נערי גבעות, להשתולל עם נשק בדיוק בשטח שבו הם השתוללו לא בצהל לפני שנייה, ועכשיו מדברים על סגירתה, בגלל מקרים שהתעלות בפלסטינים, אבל איכשהו זה קשור בדיוק לירי ביובל קסטלמן, זכרונו לברכה. אבל מעבר לזה, אני חושב שצהל לא טיפל מספיק טוב בשנים האחרונות במקרים של הפרת פקודות שהם ירי ואלימות כלפי פלסטינים בגדה המערבית. וזה אחריות של צהל ולא רק של הדרג הפוליטי. וזה מחלחל, אתה אומר. סניר.